פרק י"ט. טוב רש הולך בתומו, מעיקש שפתיו והוא חסיל. גם בלא דעת נפש לא טוב, ואץ ברגליים חוטא. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל אדוני יזעף ליבו. הון יוסיף רעים רבים, ודל מרעהו ייפרד. עד שקרים לא ינקה, ויפיח כזבים לא ימלט. רבים יחלו פני נדיב, וכל הרע לאיש מתן. כל אחי רש שנאוהו, אף כי מרעהו רחקו ממנו. מרדף אמרים לא המה. קונה לב אוהב נפשו, שומר תבונה למצוא טוב. עד שקרים לא ינקה, ויפיח כזבים יובד. לא נווה לכסיל תענוג, אף כי לעבד משול בשרים. שכל אדם האריך אפו, ותפארתו עבור על פשע. נהם ככפיר זעף מלך, וכתל על עשב רצונו. הבות לאביו בן כסיל, ודלף תורד מדייני אישה. בית והון נחלת אבות, ומאדוני אישה משכלת. עצלה תפיל תרדמה, ונפש רמייה תרעב. שומר מצווה שומר נפשו, בוזה דרכיו ימות. מלווה אדוני חונן דל, וגמולו ישלם לו. יסר בנך כי יש תקווה, ואל המיתו אל תישא נפשך. גדול חמה נושא עונש, כי אם תציל ועוד תוסיף. שמע עצה וקבל מוסר, למען תחכם באחריתך. רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני היא תקום. תאוות אדם חסדו, וטוב רש מאיש כזב. יראת אדוני לחיים, ושבע ילין בל ייפקד רע. תמן עצל ידו בצלחת, גם אל פיהו לא ישיבנה. לץ תקה ופתי יערים, והוכיח לנבון יבין דעת. משדד אב יבריח אם, בן מביש ומחפיר. חדל בני לשמוע מוסר, לשגות מאמרי דעת. עד בליעל יליץ משפט, ופי רשעים יבלע אבן. נכונו ללצים שפטים, ומהלומות לגב כסילים.